נועם. היום אנחנו עומדים להעלות את... בסרט שלנו אנחנו עומדים להעלות את... את מי? היום אני רוצה מאוד מאוד להעלות את... לא יודע את הסכין להעלות, אבל... אני רוצה להעלות איזושהי שחקן טוב. מעלה שיכול לעזור לי. היום הוא שחקן טוב, נדע איך להשתמש בו. יאללה, נעשה זוג. נתחיל משחק. אז... עכשיו אנחנו נתחיל משחקונים. אנחנו נלך פה לפתוח את התיבות. אוקיי. וואלה, אין לי מושג איזה סטאר פאוור הזה. לא שמתי לב, שכחתי. אימא'לה. לא נורא. מה אתה עושה טיפש? תברח. תקשיבו חבר'ה, אסור לי להפסיד איתו גביעים. אני חייב לעלות אותו באמת רנקים. ולמה עליי, אחי? פליז. וואלה, נייס, מקום רביעי. יאללה, 4 דברים נשארו. איי. לא נורא, מקום שני. זה טוב. גם סבבה. אוקיי, אני שתראה עוד אותו, יש 750 גביעים פה. אפילו אני אעשה אפילו כמה חלקים. זה חשוב הסטאר פאוור הזה, נשאר הסטאר פאוור הזה. ונמשיך המשחק הבא שלנו. אני גם עם לג'נדרי. שזה טוב. לג'נדרי ולג'נדרי זה חיה. לא ידעתי קודם כי עשיתי משהו אחר. אוקיי, יש פה את ביבי. וואי חבר'ה, אני חייב להגיע למקום שני, אני לא צוחק.
לא! מקום חמישי, וואי, לא טוב. -8? שקרה, יא. אני צריך מלא גרועים אבל. יאללה חבר'ה, נו יאללה. יהיו שחקנים טובים, פעם אחת טובים, יאללה. ליאון! פעמיים ליאון! הלאה, כפרה, מה קורה? מה תעשו, יא בן אלף? אנחנו ביחד ליאון. אנחנו פעמיים ליאון, מה תעשו אבל? לא השקעתי פה את החיים שלי שאני אצא עם בן אדם שבוכה בגלל שהוא צייק עם ליאון. In a kadu, amri ego, like you, yeah, yeah, yeah. King girls like you, like me, or something like you, amri ego, like you, yeah. Because like you, like me, or something like someone is showing you. Oh my god, חברים, אנחנו עם שימש. אם אתם כבר גם HP זה. אחי, מה אתם פורצים פעמיים ליאונים? אני לא מבין את זה, שתהיה ליאון זה OP. שאתם אך ורק תהיו בעניין שזה OP בהגזמונת. Oh my god. She is not good, not good. מה קורה, אחי? מקום ראשון. 18 פאוור אפי. אין, אני שחקן חיה מדי. מלא. יאללה. חבר'ה, אתם יודעים ויש לי יום הולדת ביום רביעי, אני אשמח לפרגונים טיפ-טיפה בתגובות. איך אני אסביר לכם איזה בן נום ובשזה בן נונה. לא משנה, איך קיבלו את הפאוור-אפ? פאוור-אפ, פריאנו. סנק, קונרה. לא, אבל מטומטמת, יופי. אימא'לה. טרה מאוד חזקה. פאק, הכי ורחק מהגיל. תחיה אותי 4 דקות, יופי. מה אני עשיתי לך רע? מלא, וואי זה מפחיד.
לא מאמין שבמקום רביעי, הפסדתי 6 אשכרה גביעים. טוב, בקיצר, זה המשתמש שלי. את גייל דוד שלי יוצא לי מתיבה. כן, כי לא קניתי את העונה הקודמת. הנה, גייל, לא קניתי. ואני אשמח שתכתבו לי בתגובות עם מי להמשיך הבא איזה דמות לעלות. יש לי הרבה דמויות. אשמח אם אתם תרשמו, מקווה שנתם, ויאללה ביי. Living, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be in a